רציתי לשאול אותך שאלה בקשר ליצרנים קטנים, שאפילו שיש לך היום כוח קנייה, אין מספיק כוח מול אליט, שטראוס, אוסם, לגבי התמכרות של מחירים. איך זה בא לידי ביטוי לתת מקום על המדף ליצרנים קטנים, שהם כן יכולים אולי לתת את המחיר יותר טוב? כן, היום אני יודע שאתה עובד עם מותג. נכון. אבל מה עוד אתם עושים חוץ מה... תראה, בוא נגיד כזה דבר. אני באופן עקרוני אוהב לעזור לחלשים ולקטנים ולבינוניים. אני נותן יותר מדף ליצרנים הקטנים והבינוניים. אני גם למד את הלקוחות שלי שלא פעם ולא פעמיים, שכדאי להם לנסות לא רק לידרים, כי ברגע שהם... לוקחים רק לידרים, הם מייצרים יותר מדי ביקוש, ואותו בן אדם שהוא נהיה לידר גם מרים את המחיר. אני מלמד את הלקוחות שלי בכל מיני שיטות, דיבורים, שיקנו גם את הסחורה של היצרנים הקטנים והבינוניים. אני דווקא כן תומך ביצרנים הקטנים והבינוניים, אבל זה לא תלוי תמיד בי, זה תלוי גם בצרכן. עכשיו, אני גם העליתי איזה רעיון, בכלל שהיה איזה משבר בערוץ 10, דיברתי גם עם שר התקשורת באותו תקופה, באתי ואמרתי לו, תשמע, בדיוק זה היה בזמן המחאה, אמרתי לו, תשמע, בוא נעזור לעסקים הקטנים בצורה הזאת. אמרתי, יש לערוץ 10, נותנים להם זמן אוויר. תנו להם יותר זמן אוויר. תיקחו מהם פחות, איך זה נקרא? תמלוגים. תמלוגים. ואת אותו כסף של אותם תמלוגים שתיקחו מהם פחות, ואותו זמן אוויר שתתנו להם יותר לפרסם, תתנו את זה לטובת היצרנים הקטנים, שהם גם יוכלו להציע את מרכולתם. כי היתרון של היצרנים הגדולים מול היצרנים הקטנים והבינוניים, שהם יותר, יש להם יותר כסף לפרסם, וברגע שיש להם יותר כסף לפרסם, הם מייצרים ביקוש. ואז ברגע שהוא מייצר ביקוש, מה לעשות? כמו שאמרתי, ברגע שיש ביקוש, באופן אוטומטי הכל צומח. כן, זה יצרן קטן לזמן קטן. אחרי שהוא מייצר ומוכר בעצם, הוא נהיה גם כן אחד מה... בסדר, אבל שיהיו הרבה כאלה, אז התחרות תהיה יותר טובה. ברגע שיש הרבה ויש תחרות, אני בעד שוק חופשי, אבל אני בעד שוק חופשי אמיתי עד הסוף. אתה יכול לתת דוגמה ליצרן אחד קטן שאתה הכנסת אליו, הוא נהיה משהו שהוא באמת מוכר ובאמת משהו שהוא תפס? תראה, כל היצרנים שנמצאים אצלי שהם קטנים ובינוניים, הם התחילו כקטנים והם תופסים וגדלים. שם של יצרן מסוים. יש פה איזה תלמיד שמייצר עוגות, אנגל אני חושב, אנגל. שאל אותו, ברגע שאני הכנסתי אותו אליי לעסק, מה קרה לו? אני לא יודע אם הוא נמצא פה. הוא גדל לפחות פי 4, פי 5.